כמו התניה קלאסית לבעלי חיים כאלה ואחרים. כך חולדות למשל, אני רוצה ללף את החולדה, ללחוץ על איזה כפתור מסוים, ואז יתקבל את האוכל שהיא אוהבת. אם אני לא אספק לה, שימו לב טוב, את האוכל שהיא אוהבת, תוך 25 שניות מרגע ביצוע הפעולה, היא לא מצליחה לקשר בין המעשה לבין התגמול. היא חיה רק בהווה, היא רואה את הריבוע שלה. קופין למשל, חיה קצת יותר מפותחת, אתה יכול עד 90 שניות. מרגע המעשה לתגמול 90 שניות. כי בעל חיים חי בהווה, אין לו יותר מן ההווה. האדם, עליו נאמר, דם מניין באת, ולאן אתה הולך? האדם צריך להבין שאני חי במימד של זמן. והמימד של זמן בנוי גם מעבר וגם מעתיד. תסביר למה אני מתכוון. הנקודה העיקרית היא שאני אבין אותה, תראו, אנחנו נקראים, עם ישראל נקרא אצל המוסלמים, עם הספר. עם הספר, ככה נקראים. אז אתה שואל אל כתב, זה העם הספר. לצורך העניין, נקודה עיקרית שאנחנו דור של עיתון, לא של ספר. מה הכוונה? חולפים עלינו הרבה מאוד אירועים. נגיד, הייתה מהפכה חברתית. צדק חברתי. יפה, דפדפנו את זה. חלאס, דפדפתי את זה כבר. אני כבר משהו, נמאס, היה, נגמר, הלאה, הלאה. עכשיו, זה לא לפני 2000 שנה היה בשכונת רוטשילד. לא, הלאה, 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 בחיים. אנשים לא מסיקים מסקנות. אתה יודע, ממשיכים בחיים, הלאה. זה כמו עיתון. עיתון אתה קורא אותו, הם, מה אתה אומר? זורקים אותו למחרת. כי לא משקיעים מחשבה. ספר לעומתו, זה בחינה אחרת לגמרי. ספר, הכוונה היא שכל דבר בנוי כנדבך על נדבך. החיים של האדם, אומר ספר היצירה, זה ספר תולדות אדם. החיים שלך זה ספר. לכן חז"ל אומרים, איזו חכם הרואה את הנולד. מה זאת אומרת? אומר החתם סופר, היה צריך להיות כתוב, איזו חכם הרואה את העת שיוולד. מה זה את הנולד? נולד זה עבר. איזה חכם הרואה את הנולד? הרואה את העת שיוולד. הבנתם? אלא. אם אני בסדנה, אני רואה. שפולה, כן. אבל... לצורך העניין, לא יפה מאוד, אני מאוד צריך. לצורך העניין, נקודה ראשונית, זה לדעת שחכם, הוא לא רואה נסתרות. מה זאת אומרת? חכם הוא לא נביא. הוא לא רואה מה יהיה בעתיד. החכם הוא חכם מכיוון שהוא יודע שכל העתיד בנוי על נטבחי העבר. לכן הוא רואה את הנולד, הוא רואה את מה שבעתיד כנטבח, כנשמח על מה שהיה בעצם בעבר. מה שאתה זורע היום, אתה תקצור מחר. אז אני כבר יכול לדעת מה נולד. מה נולד הכוונה ממה שאתה קצרת בעבר. זה המושג של חכם. לראות טיפה קדימה, וזה מה שמקשים לך. להתייחס לעבר ולהשקיע בעתיד. תסביר למה אני מתכוון. ללמוד מהעבר, פירוש הדבר, אני לא מעביר ביקורת, אבל החבר'ה הצעירים, ישראלים מצוירים, הוא לא מחובר יותר מדי לעבר שלו. איזה עבר, אחי, מה עבר? מקסימום, קום המדינה, אולי, אתה זוכר מהאזרחות. אולי שואה, כי הכניסו לו איזה חזק. מעבר לזה, אין כלום. אין לי קשר יותר מדי.